ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בעיצומו של חודש אלול, בהכנה, בשיעור שהוא הכנה לקראת ראש השנה, לקראת תחילת הימים הנוראים. חודש אלול הוא בבחינת אני לדודי ודודי לי, אבל העיקר שלו זה אני לדודי. דודי לי, זאת כבר תהיה אותה חתונה, אותה שמחה גדולה שתהיה בשמחת התורה, בשמיני חג עצרת. ואנחנו רוצים להבין וללמוד קצת יותר לעומק, אחרי שדיברנו על המשמעות הפנימית של הסליחות, אחרי שדיברנו על המשמעות הפנימית של תקיעת השופר, אנחנו רוצים היום בשיעור הזה להבין קצת יותר לעומק, בצורה יותר פנימית, על פי יסודות של חוכמת הקבלה ופנימיות התורה והחסידות, את הסדר המופלא של ליל ראש השנה, שיש בו סימנים. משפחות מתכנסות, בדרך כלל מארחים, אוכלים כל מיני תמר, רימון, תפוח בדבש. זה לא סתם מפגש חברתי, זה לא סתם מפגש משפחתי. יש לזה משמעות פנימית ועמוקה בשורשים העליונים ביותר שקיים בעולמות העליונים ובנפש האדם. ואנחנו רוצים להכין את עצמנו לקראת ראש השנה, שהוא יום הדין, יום בריאת העולם. גם מצד הבריאה בכללותה, וגם מצד האדם, שהאדם הוא עולם קטן. האני של האדם מתגלה בראש השנה. באופן כללי, ראש השנה הוא בתוך המסגרת של ג' הרגלים, סוכות, פסח ושבועות, שהם כנגד ג' האבות. פסח הוא כנגד אברהם אבין, הוא כנגד קו ימין. יצחק, שהוא קו שמאל, הוא בחינה של סוכות. וכל חגי תשרי שבעצם הכנה לסוכות. ושבועות הוא כנגד יעקב, שהוא קו האמצעי. אז הפסח זה עניין של יציאת מצרים, של ביטול כל העבודה זרה, ביטול כל החיצוניות, ביטול כל הגשמיות, לפעול רק לצד הנשמה. ודווקא ראש השנה וחגי תשרי הם מהווים את קו שמאל, שהוא מייצג את צד הגוף. ביהדות הגוף הוא מאוד מאוד חשוב. האישה למשל, לעומת הזכר, היא צד הגוף, לעומת הזכר, צד הזכר, צד הבורא, שבבריאה, שהוא צד הראש. הגוף הוא דבר מאוד מאוד חשוב. והשילוב ביניהם הוא הדבר המנצח. בין הזכר לנקבה, בין הימין לשמאל, בקו אמצעי, באהבה. מצד אחד, בראש השנה, מתגלית הבריאה. יש רצונות מאוד מאוד, מצד המציאות, רצונות מאוד מאוד חזקים שמתעוררים, מתגלים אצל האדם, לא תמיד זה באופן מורגש, אבל זה מתעורר אצל אותם רצונות, האני שלו יום הולדת לאני, יום הולדת לאדם, הגוף מתעורר, יש אדם כל מיני רצונות, הוא רוצה להיות, בן אדם רוצה להיות בעל טוב, אישה רוצה להיות אישה טובה, מחנכת טובה לילדים, בן אדם רוצה להצליח בקריירה שלו, בן אדם רוצה להיות חבר נאמן, להצליח להשתפר במידות מסוימות, להיות יותר במודעות, להיות יותר רוחני וכולי וכולי. אז הרצונות האלה, הם, אנחנו מקבלים אותם, מתגלים אצלנו בראש השנה. זה מצד אחד. השתוקקות זה דבר מאוד מאוד חשוב. בלי השתוקקות, בלי חשק, אין תענוג. כמו המשל המפורסם שאמרנו אותו כמה פעמים, שאם בן אדם עכשיו נכנס פה לשיעור, כן, הוא התיישב על כיסא, בסדר, התיישב, חנת הרכב, התיישב על כיסא, כל טוב ויפה. אבל אם יש בן אדם מסוים, שהוא עכשיו הלך איזה שעתיים עד שהוא מצא את המקום וחיפש וכבר כואב לו אגב, עכשיו הוא נכנס ומתיישב על כיסא, מחי, השתבח שמו, איזה תענוג לשבת על כיסא. מה קרה? יש לו השתוקקות, היה לו חשק, מאוד, רצון מאוד גדול למנוחה, אז הוא קיבל מזה תענוג. אז הרצון, הגוף, צד הגוף, צד הרצון, הוא מאוד מאוד חשוב. מצד שני, יש השתוקקות מאוד מאוד גדולה, זה יכול להפריד אותנו מהבורא יתברך. כי אם אנחנו רוצים להגיע להשוואת צורה, לאחדות איתו, לחיבור איתו, לדבקות, אנחנו צריכים להגיע להשוואת צורה. השוואת צורה זה אומר שאני, יש לי צד שדומה לו. אני צריך להתחבר איתו בדבר המשותף. כמו שהוא כל כולו רק משפיע, רק נותן, רק בעל חסד, רחום וחנון, גם אני צריך להיות ככזה. ואם אני רוצה תענוג לעצמי, זה מפריד אותי ממנו, זה מפריד אותי מהכלל. אז יש פה תיקון שצריך לעשות. מצד אחד בראש השנה
מתגלים רצונות מאוד מאוד גדולים. ועוד פעם, זה בשורש, לא תמיד זה מורגש, זה משהו שהוא בשורש, במערכת הבקרה, בתוכנית הפעולה, במה שנקרא בסרטוט, אבל זה יצא לפועל וזה יורגש יותר במשך השנה. אנחנו רוצים לעשות את התיקון בשורש שלו. כל סטייה קטנה בשורש, יש לה משמעויות מאוד מאוד גדולות לאחר מכן במשך השנה. כמו טנק, שסטייה של כמה מילימטרים של הקנה, כשהפגז כבר נורא, יכול להיות סטייה מאוד גדולה והחטאה של מאות מטרים. ולכן התיקון בשורש מצד אחד הוא יותר אפשרי, יותר קל, יותר מתאפשר לנו. מצד שני, אם אנחנו לא עושים אותו כמו שצריך אחר כך, הרבה יותר קשה לשנות. לא שאי אפשר, אבל הרבה יותר קשה לשנות. אז אנחנו רוצים שמתי שיתעוררו אותם רצונות חזקים, נדע לקשר אותם לבורא יתברך. נדע להמליך עלינו את המלך, נדע להגדיל את חשיבות הבורא בעינינו, מתוך התבטלות, מתוך יראה, שראש השנה הוא דווקא צד של יראה, ולפעול את כל הרצונות האלה שקיימים בתוכנו, שיש לנו שאיפות בחיים, רצונות בחיים, כישרונות, יכולות. יש לנו הרבה דברים חזקים שהרבה חוזקות, אנחנו רוצים לפעול אותם לא מצד עצמנו, לא כי אנחנו אלה שחשובים פה, אלא מטעם הרצון להגיע לקשר, לאהבה, לאחדות עם הבורא יתברך ועם הכלל. התיקון המרכזי, עיקר המצווה, כן, שראש השנה נקרא יום תרועה, שתרועה דווקא זה מראה על צד הדין, לעומת התקיעה שהיא צד, היא קו ימין, היא מראה דווקא על החסד. יש שהוא בחינה של יצחק ראש השנה. דווקא עיקר המצווה זה בתקיעת שופר. דיברנו על זה שבוע שעבר, שהתקיעה היא כנגד, קו ימין היא כנגד אברהם, שדווקא מראה על התבטלות, על המלאכת הבורא עלינו, על ביטול כל הרצון שלי כלפי הבורא יתברך, שהוא זה שקובע. אני פה בכלל לא העניין, אני רק שליח שלו. אבל אחר כך יש את השברים והתורה שמצד יצחק, שדווקא אז אני צריך לעורר את הרצונות. וכל אחד, כל אדם עומד מדבר על זה, צריך לבחור איזה רצונות הוא רוצה שיתפעמו בו השנה. איזה מטרות הוא רוצה להציב לעצמו השנה שדרכם, שבהם הוא רוצה להשתפר. אז מצד אחד צריך לעורר את הרצון. אני רוצה להיות בעל טוב, אני רוצה להיות אמא טובה, אני רוצה להיות יותר רוחנית. אני רוצה לאהוב יותר את החברים שלי ולהשקיע יותר למען הכלל. אני רוצה להיות יותר איש של חסד או פחות לכעוס. כל אחד עם הרצונות שלו. אבל אם הרצון עומד מצד עצמו, הוא גורם לנו לנפרדות. אפילו אם הוא רצון רוחני, זאת בהמה רוחנית. בלאדם שרוצה להיות רוחני, כי הוא רוצה להיות רוחני, כי אני רוצה להגדיל את עצמי, זה רק מתוך גאווה. איפה החיבור לכלל? והתקיעה השנייה, בעצם התקיעה שהיא האחרונה, היא כנגד יעקב, שבא לחבר את הרצון שלי, את כל הרצון שלי לתענוג, את כל הכישרון שלי, שיהיה לטובת הכלל, שיהיה מתוך זה שאני פועל את רצון השם, עושה מה שמשמח אותו, עושה מה שטוב לעם ישראל, עושה מה שטוב לחברה בה אני חי, ולא מטעם שזה משהו פרטי. אומר אדמור פיאסצ'נה, כל אדם לפני ראש השנה צריך לשאול את עצמו, מה אני רוצה להיות בעוד שנה, בעוד שנתיים, איפה אני רוצה להיות? האם אני רוצה להישאר אותו ראובן, כמו עכשיו? האם אני אגיע למצב שפתאום אני אראה ששום דבר לא השתנה בי, אני מוכן לקבל את זה? ואדם צריך לדמיין את עצמו איך הוא רוצה, כמו בחזון, לדמיין את עצמו איך הוא הולך להיות בעוד שנה, אחרי שהוא יצליח להשיג את אותן מטרות שהוא עליהם רוצה לעבוד במשך השנה. זה זמן של חשבון נפש, חודש אלול. זה זמן של הכנה לקראת ראש השנה, כדי לבנות תוכנית, כמו שיש תוכנית עסקית, כמו שיש תוכנית שאדם עושה בקאוצ'ינג, הוא עכשיו רוצה באימון אישי, הוא רוצה עכשיו להתקדם בדברים מסוימים, במטרות מסוימות, אדם חייב שלא מטרה בחיים, שאליה הוא שואף. הוא לא יכול לפעול רק בצורה של כיבוי שריפות. שופר זה מלשון להשתפר. וגם מלשון שופרה, שזה יופי. אדם חייב לרצות תמיד להשתפר. כל הרצון שמתעורר בו, כל מקרה שקורה לו, תמיד צריך להסתכל מעבר למקרה. לאיפה אני רוצה להגיע? איך אני הולך להיות? מהו אותו צד היהודי שבי? צד האדם שבי, האמיתי, שאני רוצה להגיע אליו? אומר אדמור פיאסצ'נה, אנחנו בטוח שכל אחד מאיתנו לא רוצה להישאר אותו ראובן. אותו אחד כמו שהיה לפני שנה. ולכן אנחנו התכנסנו פה כדי להתעורר ביחד, לבחור במה אנחנו רוצים להשתפר השנה, ולראות איך אנחנו עושים מסע כל כך יפה, כל כך מדהים, שחכמים והתורה הקדושה מציעים לנו, דרך זה להפעים בתוכנו את אותם מטרות, את אותם רצונות שאנחנו רוצים להשתפר במשנה ולעשות את זה בצורה אמיתית ונכונה ולא בצורה אנוכית וגאוותנית.
שמפרידה אותנו מהאינסוף, מפרידה אותנו מהאור. השופר בנוי בצורה כזאת שהוא מתחיל מנקודה, כן, תוקים בשופר במקום שהוא צר, והוא הולך ומתרחב למקום שהוא רחב. צר זה נקרא מקום של אנוכיות, כמו צר לב, ורחב, כמו אדם שהוא רחב לב, שהוא משפיע. אדם מתחיל את התיקון שלו במקום שהוא נמצא בתוך אנוכיות, בתוך פרטיות, הוא פועל מתוך אינטרס אישי, כל דבר שהוא פועל זה מתוך מה יצא לי מזה, איך אני אקבל תענוג לסיפוק האישי שלי. אפילו אם זה רצונות שהן רצונות כביכול, שהן פעולות חיוביות, של נתינת צדקה, של עזרה לזולת, אני עוזרת עכשיו לחברה שלי, מכינה לאוכל כי היא עכשיו ילדה ואני רוצה להקל עליה, למה אני עושה את זה? אני עושה את זה מתוך מקום כדי להגיע איתה לקשר, כי זה רצון השם, או כדי שפעם באה לי גם תעשה לי שאני, יש לי עכשיו תאומים בבטן, אז אני עכשיו, יהיה לי הרבה, אני צריכה הרבה אוכל פעם הבאה. או שעכשיו אני עוזר לחבר שלי להעביר דירה, כדי שפעם באה הוא עובר עכשיו דירה קטנה, אני עכשיו עובר לווילה, הוא יעזור לי, לא יכול להסתדר לבד, או שיצא לי מזה כבוד, או שסתם אפילו שאני ייהנה מזה לעצמי, שעזרתי למישהו. זה עדיין רצון שהוא אנוכי. אנחנו רוצים לעשות את זה מטעם שזה רצון השם, מטעם כדי להגיע להשוואה צורה, כדי להגיע לאהבה, לקשר אמיתי. ובעיקר אנחנו רוצים בראש השנה לעבוד על, להשתמש בצדדים החזקים שבנו. לבחור רצונות שהם חיוביים. מצד אחד אני רוצה להשתפר, אבל אני רוצה להשתמש בחוזקות שלי, ברצונות החזקים שבי, החיוביים שבי, שיתנו לי את הכוח להשתפר בדברים שאני רוצה להגיע אליהם, כדי להגיע למטרות שלי. וכל אחד צריך לבחון, קודם כל לראות בעצמו, לעשות בדיקה, חשבון נפש. במה אני חזק, במה אני טוב, במה יש לי השתוקקות שאני רוצה להשתפר בו, מה השאיפות שלי בחיים. ודרך זה, הוא ידע שאת הרצונות האלה הוא צריך לעורר בראש השנה, אם זה בתקיעות ואם זה בסדר של ראש השנה. באופן כללי, אותם מאכלים, אותם שאנחנו אוכלים בליל ראש השנה, נקראים סימנים. למה זה נקרא סימנים? יש הבדל, אומר הרב, מורנו ורבנו, הרב אדם סיני שליטה, יש הבדל בין סימן לסיבה. סימן, כמו תמרור, זה רק מסמן לך איזו פעולה נפשית אתה צריך לעשות. כן, אומרים לך, יש תמרור, שמאלה לבאר שבע. זה לא בגלל, זאת אומרת, זה לא מחייב, אם פנית שמאלה לבאר שבע, אתה יכול גם לפעול שמאלה לבאר שבע גם בלי אותו סימן. ואם הגעת לבאר שבע, לא מוכרח שהסימן עדיין קיים. יש סימנים שהם סימנים מובהקים, שאומרים לך, תשמע, אתה מוכרח לפעול את אותו סימן כדי להגיע לסיבה. אבל סיבה זה משהו שהוא מחויב להיות בתוצאה. זאת אומרת, אם יש לי עכשיו כוס, שעשויה, כוס זכוכית שעשויה גם מחול, אז אם אני לוקח את החול מהכוס של הזכוכית, לא יהיה כוס זכוכית. הסיבה נמצאת בתוצאה. אם אני עכשיו לא רוצה לשבת על הכיסא, אז התוצאה שאני יושב על הכיסא לא תהיה קיימת. אני לא יושב על הכיסא. זאת אומרת, הסיבה היא חייבת להיות תמונה בתוצאה. אם אני עכשיו מסיר את הסיבה, התוצאה לא תהיה קיימת. הסימן הוא לא ככה. הסימן רק מסמן לי מה אני צריך, זה רק מגרה אותי לפעול משהו כדי להגיע לתוצאה. לפעול איזה תנועה, לעשות איזה תנועה בנפש, שהיא הסיבה כדי להגיע לתוצאה בנפש שלה אני רוצה להגיע. אז מצד אחד זה לא הלכות, זה מנהגים. מצד שני, אומר הרבש, במנהגים אפשר להגיע ליותר רוחניות אפילו מאשר המצוות, אם אני מכוון בהם. אם אני מבין שזה סימן, ואני מבין שצריך להיות בריכוז ובמודעות ולכוון באותן דברים שנדבר עליהם עכשיו. אז כל אחד יכול לשמוע גם את ההקלטה הזאת אחר כך בבית, או עכשיו תוך כדי השיעור, כבר לחשוב איזה דברים הוא באמת רוצה להשתפר בהם השנה. איזה רצון הוא רוצה לקחת השנה. הוא רוצה יותר לאהוב את לימוד התורה, הוא רוצה יותר להשקיע בזוגיות, ולאהוב את אשתו, אישה רוצה לאהוב את בעלה. הוא או היא רוצים להיות מחנכים יותר טובים. הוא רוצה להיות יותר משפיע ופועל למען הכלל. כל אחד ברצונות שלו. וכמובן שזה הולך ומתפרט לעוד דברים שתומכים באותו רצון רוחני. זה מתפרט למידות ולמעשים. אנחנו ניתן כמה דוגמאות, אבל לא להתאפס, אני מבקש לא להתאפס לדוגמאות האלה, לכל אחד ישתמש ברצון שהוא בוחר לעצמו, ואחר כך גם ישלח עליכם מי שירצה הסיכום של הדברים, יוכל אחר כך גם להשתמש בזה בסדר וגם לעבור על זה, אחר כך להתבונן בזה יותר ולראות איך זה מתבטא גם ברצון הפרטי שהוא בחר. באופן כללי, אומר הרב, כדאי לו לבחור יותר משלוש רצונות שאני רוצה להשתפר בה ולהתקדם בהם השנה. השנה זה מלשון ששונה על עצמו, זה כמו ספירלה. כל שנה אני הולך ומתקדם
לקראת העלייה שלי, כדי, לקראת המטרה שהיא בעצם אהבת השם ודבקות בהשם, שמגיע מתוך אהבת הזולת. אז אחרי שנתנו הקדמה, אני רוצה בעצם ללדת את אותו אני שנולד בראש השנה, אבל שהאני הזה לא יהיה כאני נפרד, כאני כוזב שהוא רק צד של גוף, רק צד של בריאה שעומדת מצד עצמה, אלא צד של בריאה, צד של גוף, צד של אני כזה, שהוא דבוק וממותק בשורשו. השורש זה הבורא יתברך. הוא מחובר לכלל, הוא מחובר להשם יתברך. אז אנחנו מתחילים את המסע. אז מסתיים את התפילה. אנחנו כולנו מאחלים אחד לשני כתיבה וחתימה טובה, מגיעים לבית. חשוב מאוד מאוד, זה מזכיר מאוד את ההנהגות של חז"ל בליל הסדר, חשוב מאוד מאוד גם פה בסדר הזה של ראש השנה, להיכנס בשמחה לבית. זאת תחילת השנה, אני מתחיל את השנה, נכנס בשמחה לבית, מתוך אווירה של שלווה, לא משנה, השולחן מסודר, לא מסודר, לא כל הדברים מונחים במקום שצריך, הילדים קצת מרעישים, האורחים לא הגיעו, כן הגיעו, זה לא משנה, אני מתחיל בשמחה, אני לא מתרגש מהמקרים שקורים, אני מסוגל להסתכל מעבר למקרה ולהבין שמה שחשוב לי עכשיו, אני צריך לעשות פה תיקון, אני ומשפחתי, מתוך איזושהי אחריות גם כלפי עם ישראל, ואני לא מתרגש מכל מה שקורה, אני נכנס מתוך שמחה, כי השלב הראשוני הוא קודם כל לעשות אווירה וסביבה, לפני שאני מצליח להוליד את אותם רצונות, את אותו אני, שאני רוצה למתק אותו בשורשו, לחבר אותו להשם יתברך, אני נכנס בלי כעס, לא מכניס את השטן חס ושלום איתי הביתה, את אותה גאווה או אנוכיות או כעס שקיימים בי לפעמים, לא נותן את זה להשתלט עליי. ואז אנחנו יוצרים סביבה של הצלחה, של ביטחון, של מחשבה חיובית, מתוך אמונה בהשם, כדי שהלידה הזאת של אותו אני תהיה לידה טובה, כמה, בסביבה טובה. ולכן מתחילים קודם כל באמירת פסוקים. הפסוק הראשון שאומרים הוא ונוח מצחן בעיני השם. אתם יכולים לראות פה בזה במצגת. ונוח מצחן בעיני השם. זה הפסוק הראשון. אומרים אותו 12 פעמים. 12 דווקא מראה הצד של נפרדות. לעומת 13 שזה גימטריה 1, גימטריה אהבה. אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו לכל ההסבר הזה על פי חומת הקבלה, אבל צריך לדעת שזה רק תחילת התיקון. ונוח מצחן בעיני השם. מה אני בעצם מכוון? שנוח, שהוא נקרא צדיק, צדיק תמים היה בדורותיו, הוא לא נקרא אבינו. אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, אבל נוח הוא עדיין לא אבינו. הוא עדיין לא שורש לעם ישראל, הוא שורש לכל האנושות. אז אם נוח מצחן בעיני השם, וזכה למדרגה רוחנית, אז אני, שאני הבן של אברהם, יצחק ויעקב, שקיימים בי אותם ג' אמונות בשורש שלי, בנפש שלי, עמוק עמוק, בוודאי שאני יכול להצליח בתיקון הזה של ראש השנה, ולהכפיף את הרצון שלי להשם יתברך. נוח הוא בחינת ברית. אני מקבל לעצמי בברית. ברית זה היכולת שלי לפעול למעלה מהדעת. גם אם אני לא מבין, גם אם אני לא מרגיש, היכולת שלי לייצר קשר של אמונה ואהבה, גם אם לא מתחשק לי, גם אם לא בא לי, יש לי התחייבות, אני פועל מתוך נאמנות, וכשאני כזה, פועל ככזה, אני צריך לפעול מתוך ביטחון, בבחינת בוא אל פרו, השם אומר למשה, בוא אל פרו, לא הולך אל פרו, השם איתי, אני פועל בשמחה, אני הולך לעשות את התיקון הזה בשמחה, ובטוב לבב, מתוך ביטחון בהשם, שאני הולך להצליח, המשימה היא לא פשוטה, אבל אני הולך להצליח. אז זה הפסוק הראשון. אחר מכן אומרים את הפסוק, כדאי שכל אחד מבני הבית יגיד פעם אחת את הפסוק, או שבעל הבית יגיד, כל אחד לפי מן הגב. הפסוקים האלה חשובים. כמה שאפשר לכוון בהם, זה דבר גדול ועצום, וזה נותן לי כוח גם להמשך. הפסוק השני הוא, ויזרא יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ימי השערים, ויברכהו השם. גם זה אומרים 12 פעמים, כי זה גם עדיין, בחינת, זה קו שמאל, זה עדיין בית קווים שאין בהם שלמות, עדיין צד של פירוד. יצחק מייצג את קו שמאל. יצחק, ויזרא יצחק בארץ, היא ארץ, זה בחינת רצון, אומר הזוהר הקדוש. נקראת המלכות, זה הרצון של האדם. האני של האדם נקרא הארץ. ויזרא יצחק בארץ, היא, מצד אחד, יש ליצחק רצונות. יצחק מייצג את הרצון לקבל, את ההשתוקקות הגדולה של האדם, והרצון לקבל
הוא דבר חשוב מאוד, הוא דבר קריטי בעבודת השם. אנחנו לא פועלים כמו בתורות המזרח, שאומרים שהתשוקה היא מחלה, שהחשק זה המוות. להפך, ביהדות אנחנו רוצים להשתמש בצד הגוף. אנחנו רוצים שיהיה חיבור בין זכר לנקבה. אנחנו רוצים שיהיה חיבור של ימין ושמאל, בקו אמצעי, באהבה. ולכן הרצון של יצחק הוא רצון מאוד מאוד חשוב. זה רצון שקיים בי. אני רוצה שתהיה בי השתוקקות. אני רוצה שיהיה לי חשק מאוד מאוד גדול לפעול את הרצונות שלי בחיים. אני רוצה מאוד להצליח בכל מיני דברים. ויש לי גם אפשרות לעשות את התיקון הזה. כן? כמו שאומר הפסוק, והאמצא בשנה היא 100 שערים, 100 מראה על שלמות. שערים זה בלשון מה שאדם משער בליבו. ויברכהו השם. זאת אומרת, יש בזה ברכה בסופו של דבר. יצחק הצליח להגיע למצב, שהוא, יצחק שבתוכי בעצם אני מעורר אותו ויכול לעורר אותו, ואני בטוח בזה שיש לי אפשרות שיצחק יהיה כפוף לאברהם, שאני אוכל לעקוד את יצחק ולהשתמש באותם רצונות למען הכלל, למען השם יתברך. שהגוף שלי לא יהיה כגוף כזה שמפריד אותי מהכלל, מפריד אותי מהשם, מפריד אותי מהחברים שלי, מפריד אותי מאשתי, באיזושהי חשק עצמי, אלא אני רוצה ליהנות בחיים, אבל ליהנות מהביחד. אני רוצה ליהנות, אבל מעני המשותף. בלי השתוקקות אין תענוג. אמרנו כבר את המשל של הכיסא. וזאת הברכה, להיות מסוגל לרצות, אבל לא בנפרדות. אז זה הפסוק השני. לאחר מכן, אנחנו אומרים את הפסוק השלישי, שבעצם אחרי שאנחנו יש לנו, הגדלנו את קו ימין, שמצד הנשמה שבנו, את קו שמאל, אחר מכן אנחנו בעצם אומרים, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. אומרים את זה 10 פעמים, דווקא זה מראה על צד של שלמות 10. 10 זה מייצג את השלמות, כמו שיש 10 ספירות, 10 הדיברות, ו10 מאמרות נברא העולם. זה מראה על שלמות. שלמות של 10 ספירות, כי עמך מקור חיים, אנחנו אומרים להשם יתברך ומכוונים בזה, כי עמך מקור חיים, חיים אמיתיים, חיים רוחניים אמיתיים, תענוג אמיתי, שלא מסתלק, אלא אתה נשאר כתענוג נצחי, זה רק עמך, זה רק מהקשר אליך, רק מתוך התבטלות אליך. כל האור נמצא אצלך. אתה המשפיע, אתה השלם, אנחנו רק פרט שצריכים להיות כפופים אליך, שאתה הכלל. באורך נראה אור. אם אני מרגיש איזשהו תענוג, מאיזשהו רצון חיצוני, מאיזשהו רצון גופני, מאיזשהו רצון חומרי שהוא מופרד, שהוא מנותק מהשם יתברך, אין בזה אור באמת. כן? גם אני מרגיש בזה תענוג, אומר בעל הסולם, הרב אשלג, זכר צדיק וקדוש לברכה, שגם הבעלה מרגיש תענוג למה שאומר שיצר זה כמו פצע. הגוף, הרצון הגופני, הרצון לקבל על מנת לקבל, הוא כמו פצע. אדם מגרה את הפצע, מרגיש, תענוג. אבל אחר כך מה קורה? מה קורה? נהיה דלקת, יורד דם, נהיה פצע יותר גדול. מתי הפצע הכי מגרד? דווקא שהוא עומד להגליד, אז הכי מגרד. אם אדם לא מתאפק, לקח נראה פצע יותר גדול. אבל הוא מרגיש תענוג, זה כיף לגרד. במיוחד בין האצבעות של הרגליים. אבל זה כמו קצר. זה כמו קצר, זאת אומרת שיש אור, אבל אחר כך, אור גדול, אחר כך זה נהיה חושך. שרוצים רק את התענוג הגופני. אז אנחנו אומרים, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור, רק בקשר אליך, רק כשאני אהיה מסוגל להתבטל אליך, אתה מקור האור, אתה מקור השפע, רק כשאני פועל מתוך שליחות לעשות את רצונך, אז אני יכול לזכות באור, לא מתוך גאווה. והפסוק הבא, שאומרים אותו 17 פעמים, שזה גימטריה טוב, שכל הטוב הוא בבחינת אור זרוע לצדיק, אנחנו אומרים אור זרוע לצדיק, הוא לישרי לב שמחה. האור זרוע, האור טמון, לצדיק. לאדם שיודע להצדיק את הבורא יתברך. הוא אומר בעל הסולם צדיק, משום שיודע להצדיק את השם. שלא משנה מה קורה לו, הוא הולך באמונה. גנבו לו את הארנק, פספס את האוטובוס, קשיים של פרנסה, לא הולך לו בזוגיות, זכה בפיס, יש לו ילדים מוצלחים ברוך השם. תמיד הוא מצדיק, אומר, זה הכל מת השם יתברך. אני פה, זה בכלל לא, אני פה לא העניין. ולישרי לב, שמחה. שמחה זה מדרגת נשמה. אדם שהוא ישר לב, שאין לו לב עקום, יש לו לב ישר, הוא זוכה לשמחה אמיתית. כמו הסיפור על הרבי מקוצק, האדמור מקוצק, הרבי מקוצק, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה כבר מקובל וחסיד עצום וגדול, אחד מגדולי כל הדורות. אז היה מקבל קהל ככה במסורה, הגיע אליו אחד האנשים, נכנס אליו
ללשכה, כן, לחדר הקטן שהיה לו, רצה להתייעץ איתו, רצה לדבר איתו, אמר לו, כבוד הרב, אתה זוכר אותי? אנחנו למדנו באותו חיידר, באותה ישיבה, גדלנו ביחד. איך? אני לא מבין איך. איך הרב זכה להיות כזה צדיק גדול ועצום, ואני זכיתי להיות רק כזה יהודי פשוט? אז הרב יקוץ הסתכל עליו ככה, אמר לו, אתה? אתה יהודי פשוט? אתה יהודי עקום, אני יהודי פשוט. זאת אומרת, פשיטות זה לא אומר כאילו להיות כזה, לא, להיות כזה נבח, לא לעשות כלום, לא, לא לרצות כלום. להיות ישר לב, להיות בן אדם פשוט, זה להיות מופשט מכל מיני לבושים חיצוניים, מגאווה, מרצון של מה יגידו עליי ואיך יסתכלו עליי. אחד שלא משתחווה לאליל, מה יאמרו? מה יאמרו? הגויים. הוא לא מעניין אותו מה יאמרו, הוא לא מעניין אותו מה יאמר השם, או מה יאמר, מה יאמר הרב שלו אולי, אבל לא מה יאמרו כל מיני אנשים שבאמת הוא לא, הוא לא רוצה את הכבוד מהם, אלא הוא עושה את זה מתוך רצון לכבוד. אז אחד שמסוגל ללכת בהתבטלות, באמונה, ולהיות ישר לב, שם אותו השמחה האמיתית. אנחנו אומרים לעצמנו, שרק אם אני אפעל כצדיק, כישר לב, אני אוכל באמת להגיע לאותה שלמות. אני צריך להיות שותף בזה. לא מספיק שאימך מקורך עם באורך נראה אור, שהכל השפע נמצא ואתה שלם, אלא אני צריך לפעול כדי להגיע לקשר הזה, מצד עצמי, להיות שותף, אם אין אני לי מי לי, כמובן, וכשאני לעצמי, מה לי? מי אני? אבל אם אין אני לי מי לי. ואז הפסוק האחרון, ואמרתם כל לחי, ואתה שלום וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. אז אחרי שאנחנו יודעים שצריך גם מצד הגוף, את הרצון, את ההשתוקקות הגדולה שצריכה להיות, את יצחק, ואנחנו צריכים את הקשר להשם, אמונה ואהבה, לפעול מתוך יראה ולהיות שותפים בזה, השלום הוא המטרה בסופו של דבר. לשם אנחנו שואפים. כל המלחמה שלנו ביצר הרע, בגוף שלנו, בדברים, במניעות, בניסיונות שיש לנו, כל מה שאנחנו פועלים במסירות נפש, זה כדי להגיע לשלום. כל המלחמה שלנו אפילו כעם ישראל, זה כדי להגיע לשלום. גם עם אותה עולם, כמובן גם בתוכנו. כל המטרה שלנו היא שלום. להגיע לאותה שלמות. שלום בינינו, ושלום עם השם יתברך. אז זה אומרים 10 פעמים. ואחרי שאנחנו אומרים את הפסוקים, אנחנו צריכים להרגיש שמחה והרגשה של ביטחון, שזהו, יש לנו את הכוח לפעול עכשיו את התיקון הזה של אותה סעודה שאנחנו הולכים לעשות. עושים קידוש. בקידוש, תמיד קידוש זה קדושה, זה היבדלות ונפרדות מהבאמנת לקבל, מהצד של האנוכיות, ודווקא שימוש ברצון זה לא כמו טהרה. קדושה זה כבר שאני רוצה לקבל תענוג, זה לא כמו טהרה שאני מוכן לוותר על האגו, מוכן לוותר על כל התענוג, על כל הרצונות שלי, על כל מה שבא לי, מה שמתחשק לי. קדושה שאני כבר צריך להשתמש ברצון שלי, אני רוצה ליהנות, אני שותה יין, יין מייצג את האור חוכמה, הוא אדום, אני משתמש ברצון שלי, הוא לא לבן, כמו הבגדים של הכהן הגדול ביום הכיפורים, הוא אדום, אבל בבחינת יין המשמח ולא יין המשקר, אני רוצה להגיע לקדושה עילאית. ואחרי זה אני נוטל ידיים, שהידיים בעצם, בכל יד יש 14 פרקים, כן? חוץ מהאגודל שיש בה רק 2 פרקים, יחד זה 14 פרקים, יד ויד זה כוח, שזה הכוח שלי. מה הכוח של האדם? הידיים הם האיבר היחיד שמסוגל לעלות למעלה מהראש, למעלה מהדעת. כשאני נוטל ידיים אני מכוון שכל התיקון שאני הולך לעשות, הוא יהיה בבחינת למעלה מהדעת. גם אני לא מבין, גם אני לא מרגיש, גם לא מתחשק לי. גם אם לא בא לי, אני הולך לפעול את זה מתוך אמונה למעלה מהדעת. זה הכוח האמיתי של האדם. לפעול, זה הנשק האמיתי שלו שיכול לנצח הכל. לפעול למעלה מהדעת. גם כשלא מתחשק לו. ואז עושים המוציא. יש מנהגים שעושים לפני המוציא, יש מנהגים שעושים את זה בתוך הסעודה. כל אחד לשם מנהגיו, בהתאם לכך גם הברכות, אני לא רוצה להיכנס לזה. כמובן, צריך להוציא ידי חובה. אם זה אוכלים בתוך המוציא, יש דברים שמתלבטים בפת, אז לא צריך לברך עליהם. ויש דברים ש... לא מתלטים בפת, אז מכוונים. זה לא שיעור הלכה, אבל מכוונים בברכת בורא פרי העץ לכוון לפתור את כל הפירות, בברכת האדמה לפתור את כל משהו בורא פרי האדמה, וכמובן לברך שהחיינו על משהו שהוא פרי חדש, למשל, לכן חשוב בזמן הקידוש שהפירות או הדברים החדשים שברכים שהחיינו לא יהיו. אבל אנחנו רוצים להתמקד כרגע
באותה מסע פנימי שאנחנו צריכים לעשות, והפרי הראשון שאנחנו רוצים, שאנחנו אוכלים אותו, זה תמר. רציתי לשאול לגבי הפסוק של ולישר לב שמחה, מה זה אומר ישר לב? זה לא הבנתי עד הסוף. אז אמרנו שישר לב, יש לב ישר, ויש לב עקום. לב זה המלך של הגוף, זה הרצון של האדם נקרא לב. לב מלשון למדבט נתיבות חוכמה. יש בן אדם שיש לו לב, והוא לב ישר, ויש בן אדם שאין לו באמת לב, יש לו כמו לב. מה זה כמו לב? זה כלב. כלב, כלב, כמו לב. כלב הוא נובח הב-הב. אומר הזוהר הקדוש, והלוקה שתי בנות הב-הב. הב בארמית זה תן לי. הב לי מהעולם הזה, הב לי מהעולם הבא. יש בן אדם שהוא בן אדם לבבי, בן אדם מתרגש, בן אדם שהוא רוצה, אבל הוא רוצה רק את עצמו. הוא יכול לפקוט על דברים, יכול אפילו להתפלל להשם. אבל הוא רואה את השם רק כספונסר. הוא רואה את השם רק כאחד שייתן לי, יספק את התאווה הפרטית שלו. הוא לא רוצה את הקשר באמת קשר של אהבה. יש בן אדם שיש לו לב ישר, שהוא בבחינת ישראל, בן אדם ישראלי. ישראל זה ישר, ישר כל, שכל הלב שלו ישירות להשם. שכל מה שהוא רוצה, הוא רוצה לעשות נחת רוח להשם. הוא לא אומר הב לי, הוא לא אומר ביס לי, כיף לי. מה הוא רוצה? הוא רוצה רוגע לך. לא רוגע לי, הוא רוצה רוגע לך. מי זה לך? לך זה לשכינה. לעני המשותף, לקשר שלו עם השם. אז זה נקרא ישר לב. כמו שאמרנו, הסיפור מראה במקוץ, תזכרי. יהודי פשוט, לא יהודי עקום. יהודי פשוט שהוא יש לו תמימות. שהוא לא, שואלים אותו, למה לא, קבענו ללמוד ביחד, למה לא באת? אז הוא אומר, תשמע, אני רציתי לבוא, אבל בדיוק זה, וכל מיני סיפורים. לא, למה לא באת? בלי תירוצים. הוא אומר, הוא בן אדם תמים, לא רוצה שיחשבו עליו כל מיני מחשבות, וכל מיני דימויים שיגידו עליו שהוא ככה, הוא בן אדם שפועל בתמימות, פועל באמת את האמת הפנימית שבתוכו. אז הפרי הראשון הוא התמר. תמר, כתוב בתהילים, צדיק כתמר יפרח. תמר זה בחינה של הצדיק. אומר הזוהר הקדוש, למה דווקא הצדיק משול לתמר? יש הרבה סיבות, אומר גם בזוהר של לך לך וגם בזוהר של ויקרא, כותב, למה דווקא הצדיק הוא מייצג את צד התמר? אומר למשל שאם קורטים את עץ התמר, הוא גודל אחרי הרבה הרבה זמן, ככה שאם חס ושלום הצדיק עבד, לוקח הרבה זמן עד שצדיק מגיע, יש בזה הרבה סודות. אבל גם התמר הוא עץ שלוקח לו הרבה זמן לגדול ולהוציא פירות. אומר הזוהר הקדוש בזוהר ויקרא, מכל אילני העולם אין עץ שמתעכב לפרוח כמו התמר. והצדיק, שהוא בחינת, שהוא זה ששומר על הברית, כמו יוסף הצדיק ששמר על הברית, הוא שומר על נאמנות. הוא מוכן לפעול גם בלי שהוא רואה פירות, בלי שהוא רואה תוצאות, מוכן לפעול מתוך התבטלות, מתוך שמירה על הברית, מתוך יכולת ועקשנות ונאמנות. לפעול את המטרה שהוא בחר, גם אם הוא לא רואה תוצאות, גם אם הוא לא רואה שנותנים לו מחמאות על זה, גם אם הוא לא רואה כביכול שכר, גם אם הוא לא מרגיש שיוצא לו מזה משהו, גם אם הוא לא מבין, פתאום הוא לא מבין, רגע, למה בכלל בחרתי כזאת מטרה? למה בכלל בחרתי לקום כל יום מוקדם בבוקר ללמוד תורה? או למה בחרתי השנה לעבוד, להתגבר על הכעס? או למה בחרתי להשתפר? להיות יותר משפיע למען הקהל. מה אני צריך את זה? אני דאג לי ולמשפחתי. מה עכשיו אכפת לי מכל החברים, מהקהילה שבה אני חי, מהסביבה שבה אני חי, ללכת עכשיו לעזור לכל מיני אנשים? מישהו, חבר ביקש מי עכשיו שנעזור לקנות תרופות? מה אני צריך את כל זה? למה? אבל החלטת, לפני ראש השנה, החלטת שזה מה שאתה רוצה, להיות חבר יותר נאמן. אז תזכור, כשאתה אוכל את התמר, שלא משנה מה יקרה. אתה שומר על הברית. אתה פועל בנאמנות. אתה פועל את המטרה. המטרה הזאת, אתה הולך להשיג אותה השנה. אתה הולך להצליח. את הולכת להיות אמא באמת שיודעת לחנך את הילדים שלה ופועלת מתוך אהבה לילדים. לא מתוך השתלטנות או רק רצון שהם לא יפריעו או יגדלו מוצלחים כדי שהמשפחה תגיד לי יש לך ילדים טובים, אלא באמת כי זה רצון השם, כי יש לי תפקיד כזה. אני רוצה לאהוב את התורה כי זאת האמת. תמר זה מלשון תם מר. אותו צדיק מסוגל לפעול בתמימות, בבחינת צדיק תמים היה בדורותיו כמו נוח, שומר על הברית בתמימות תם, גם כשמר לו, גם כשלא הולך לו, גם כשהוא בירידה, גם כשהוא במשבר. הוא תמיד יודע לרצות להשתפר,
ולרצות להתקדם קדימה, להסתכל קדימה, ולא להתייאש, ולהפוך כל בעיה למשימה ולאתגר. אז זה הבחינה של התמר. תמר זה גם בבחינת תם הרייש, כן? אותיות תם רייש. תם זה לשון שנגמר, הרייש, רייש, אומר הזוהר הקדוש רייש, מייצגת, כמו לשון רשע, מייצגת את הגאווה. והקוף מייצגת את האנוכיות, שהרגש יורדת מוות, יורדת לקליפות. אז הרייש מייצגת את הגאווה. השאדם מסוגל שתיגמר הגאווה, תם הרייש, לוותר על הגאווה, לוותר על האגו שלו, זה בחינה של צדיק. זה מה שצריך לכוון גם בתמר. זה הכל אותו בחינה, זה נשמע הרבה דברים, וזה אותו עניין. שמירה על הברית, ויתור על הגאווה. אני לא הולך לפעול את המטרה הזאת, גם אם אני לא מרגיש, גם אם אני לא מבין, גם פתאום אני אקום בבוקר, והחלטתי שאני רוצה ללמוד יותר תורה, או שאני רוצה יותר לפרנס את המשפחה שלי, כי עד עכשיו לא עבדתי, ואני מבין שזה דבר חשוב, גם אין לי כוח, אני פועל את זה למעלה מהדעת, כי אכלתי תמר. ואני מקבל את למעלה מהדעת את הרצון להגיע לקשר, שזה ברית. היכולת לפעול למעלה מהדעת את הרצון להגיע לקשר, קשר עם הזולת, קשר עם השם, ואת כל הנגזרות שלו. לאחר מכן, אוכלים את הרוביה. אתה מראה להם? אוכלים את הרוביה, רוביה או לוביה, יש כאלה שקוראים לזה, זה, כן? אותו, יש בו גרגירים, מצד שני יש לו תרמיל. זה מייצג דווקא את הפרטים. יש בו הרבה פרטים, הרבה גרגירים, אבל כולם כפופים וכלולים בתוך כלל אחד. זאת אומרת, לא מספיק שבחרתי את אותו מטרה שבחרתי להשנה. אז בחרתי באופן כללי. בחרתי להיות מחנך יותר טוב, להיות בעל יותר טוב, שיותר אוהב את אשתי, שיותר אכפת לו מהקשר הזוגי. וזה בתמר, אני הולך לפעול את זה, למעלה מהדעת יהיה מה שיהיה. לא משנה מה יקרה בדרך. אבל זה לא מספיק רק משהו כזה כללי. צריך לעשות לעצמי מדדים, וכל מדד להציב לי יעדים. איך אני הולך לשפר את הזוגיות שלי? איך אני הולך לדבר יותר טוב? אני הולך לתת יותר מחמאות, אני הולך לא לעשות ביקורת על אשתי, אני הולכת באמת להשקיע יותר, גם בכוחות נפש, בכסף, בזמן, בקשר הזוגי שלנו. אני הולך לקנות ספרים, אני הולך לעשות לי מסגרת מאוד מאוד ברורה, של לימוד תורה, כי בחרתי להיות אחד כזה שלומד יותר תורה. אז זה כל הפרטים. אני מפרט את הרצון הזה שבחרתי. לא מספיק רק תמר, משהו כזה כללי שאני, מטרה שאני רוצה להשיג. אני רוצה לפרט את אותו רצון. אבל גם כשאני אעשה לי מסגרות, ואני אוריד את זה לפרטים, אם אני רוצה להיות בעל טוב, אז אני צריך גם לא להיות כעסן, ואם אני עצלן, זה מפרה לי בדרך, אז אני לא רוצה להתעצל. יש הרבה דברים, אבל בסופו של דבר, הכל מכוון והכל כלול בתוך אותו רצון שאני רוצה לעבוד עליו. שאני ממוקד, שאני לא אסתה מהמטרה שלי של אותה שנה, או מכמה מטרות שבחרתי. וזה העניין של הרוביה, לראות את הפרטים, אבל במסגרת הכלל של התמר. לאחר מכן, אז זה הרוביה. לאחר מכן, מגיע הקרתי. יש כאלה נוהגים לא לאכול את הקרתי, שזה קרשה, או יש כאלה שאוכלים בצל ירוק, יש כל מיני מנהגים בזה. יש כאלה של תקרתי לא אוכלים, אומרים את היי רצון, כן, ואז בקרתי אומרים יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיקרתו אויבינו ושוננו וכל מבקשי רעתנו. מי אלה? המחבלים? מי? אומות העולם שרוצים להרוג אותנו? זה רק סימן מבחוץ, זה רק גירוי מבחוץ, זה רק המראה. אבל מי זה באמת זה שרוצה להרוג אותנו? זה אותם אומות העולם שבתוכנו. אותו פרעו ובלעם ועמלק ואדום ואותם מחבלים שבתוכנו שרוצים להרוג אותנו. אז בקרתי יש כאלה שנוהגים לא לאכול אלא לזרוק את זה אחורה או להשליך את הקרתי ולא לאכול אותו. בבחינת זה כמו קרתי משון גט קריטות. אני צריך לכרות גט עם כל אותם רצונות דמיוניים, עם כל אותם רצונות כוזבים שהם אין להם שום נקודה של קדושה, אולי נקודה מאוד מאוד רחוקה, הם מפרים לי בדרך להגיע לאותה מטרה. אם זה גאווה מאוד מאוד גדולה, או כעס שמפריד אותי, כעס שלילי הכוונה, לא כעס תלמידי חכמים, או כל מיני רצונות חומריים וגשמיים שאני רדוף אחרי כל מיני דברים שהם גורם לי להתנתק, ולנפש שלי ככה להיפרד, אז אני נותן גט קריטות לאותם רצונות דמיוניים, כוזבים,
שמפריעים לי להגיע לאותה מטרה. אם אני עכשיו קורא עיתונים או רואה חדשות, או מדבר על פוליטיקה, או מתעסק הרבה בעסקים, וזה מפריע לי ללמוד תורה, מפריע לי להיות מרוכז בדברים האמיתיים בחיים, או שאני, יש לי כל מיני תחביבים שהם לא, כן, במרכאות תחביבים, שהם לא, הם שליליים ולא, לא נותנים לי להתקדם למקומות שאני רוצה להגיע, אני צריך לכרות אותם מעצמי. אני צריך לכוון בזה שאני זורק את זה, ולא רוצה את זה יותר. אז זה עקרתי. לאחר מכן, אוכלים את הסילקה. הסילקה, אומרים, יהי רצון לפניך, השם אלוקינו אלוקי אבותינו, שהסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. הסתלקו, סילקה משון הסתלק. זאת אומרת, יש רצונות שקיימים באדם, שאני אומר לעצמי, באותו מסגרת של המטרה הכללית. זאת אומרת, נגיד עכשיו, בלם רצה להגביר את הלימוד תורה שלו, יותר לאהוב את הלימוד תורה, ולרצות יותר ללמוד תורה. יש דברים שאתה צריך לסלק את זה מעצמך השנה, שאתה לא נוגע בזה. יש לך מסגרת של לימוד שבחרת לעצמך, יש דברים שזה כרגע גדול עליך. דוגמה פשוטה, כן, לנהוג זה לא דבר רע, אבל אם ילד רוצה לנהוג, אז זה מבחינת סילקה, כרגע אתה לא ראוי לנהוג, שאתה תהיה גדול, יהיה ראשון, תוכל לנהוג. זה לא דבר רע, זה לא כמו קרדי שאני צריך לכרות את זה מעצמי לגמרי, וזה אף פעם גם לא יהיה טוב. כן? אלא זה רצון של קדושה, רק שהוא לא בזמן הנכון ולא במקום הנכון, ואני לא רוצה לפעול אותו כרגע. יש דברים בזוגיות שלי שאני לא רוצה לפעול אותם השנה, לא רוצה לעבוד עליהם, שאני רוצה כרגע להתמקד בדברים מסוימים. ולמשל, ביקורת. ביקורת זה לא דבר רע, אבל אם למשל עכשיו החלטתי לעבוד, כי אני מאוד בן אדם ביקורתי, שפועל מתוך גאווה, ויש לי המון המון ביקורת על אשתי או על החברה, על החברים שלי, אז אני כרגע בוחר לסלק את זה ממני, את הרצון הזה לביקורת. חברה חייבת ביקורת כדי להתקדם. אבל כרגע, בשלב הזה, אני לא רוצה, בחצי שנה הקרובה, בשנה הקרובה, לא רוצה לומר ביקורת בכלל, או רק בזמנים מסוימים שאני יקדיש לזה. אז זה נקרא סילקה. קרה, שזה הדלת, דווקא בלשון קרא רוע גזר דיננו, ויקרו לפניך זכויותינו. זאת אומרת, פה דווקא אני מעורר את הרצונות שאני כן יכול להשתמש בהם. כמו בתקיעת שופר, שיש רצונות שאני כן מעורר השתוקקות גדולה, אבל שאני מסוגל לכפוף אותה לכלל. מסוגל לכפוף אותה להשם יתברך. אני הופך את הזדונות שלי לזכויות. אני מסוגל להסתכל גם על כל מה שקרה לי בצורה חיובית ובצורה של התקדמות ולא נפרדות. ואת כל התענוגות מהשקר שיש לי, אני מוכן להסיר אותם, אני רוצה להתענג רק מהאמת. אני רוצה שיהיה לי תענוג, אני רוצה שתהיה לי ענה בחיים. אני לא רוצה להיות כזה בעל שאומר לי אשתו, ואומר לך, מה אתה רוצה לאכול היום? מה אתה אומר? נצא למסעדה? לא, לא אכפת לי, לא משנה לי, לא אכפת לי, נהיה בבית, נלך למסעדה, תעשי לי חביתה, תעשי לי מרק כתום, זה לא משנה. אני פה לא העניין, לא. אני רוצה ליהנות, אני רוצה להשתמש ברצונות שלי, אבל בשביל הביחד. לא בשביל נפרדות, לא בשביל ניתוק, אלא בשביל הביחד, בשביל הקשר. אז זה היה בבחינת קו שמאל. הכרתי והסילקה, יש דינים שהם דינים קשים, שאותם אני צריך, אני לא יכול לפעול אותם. יש בבחינת סילקה שהם, והכרה שהם דינים, רצונות שאני יכול כן להשתמש בהם, או הסילקה, אני לא יכול להשתמש בהם כרגע, רק לעתיד. והכרה, אני כן יכול להשתמש באותם רצונות שאני רוצה, בחרתי, אותם מטרות שבחרתי, בצורה, אני כן יכול להכפיף אותם, להשתמש בהם בצורה חיובית, בצורה מתוקנת, בצורה ממותקת. לאחר מכן, אנחנו אוכלים את הרימון. זה כולם אוהבים לאכול את הרימון, שהוא עם הכתר, שהוא בבחינת כתר, שמראה רימון מלשון יראת הרוממות. אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בהקדמה לזוהר, יש כמה סוגי יראה. יש יראה שהיא לא יראה אמיתית. שאדם ירא, מפחד, שמה הוא לא יקבל שכר בעולם הזה, אני לא רוצה לעשות עבירה, שמה אני אקבל עונש של גיהנום, או שמה אני אקבל, הקדוש ברוך הוא יעשה שאני אהיה חולה, או אני ארגיש לא טוב. זאת עירה שהיא לא, עירת עתה, עירה נמוכה, היא לא עירה אמיתית. עירה אמיתית זאת עירת הרוממות. עירה בגין די עורה ושליט. עירה בגלל שהוא, אני מחשיב את השם יתברך, אני מחשיב אותו, הוא המלך, אני כפוף אליו, אני ממליך אותו עליי. וכל המטרה שבחרתי שאני רוצה להשתפר, אני רוצה להתקדם בה,
אני רוצה ללמוד יותר תורה, אני רוצה... אז הנה, נחמן נתן דוגמה טובה, אני רוצה, השנה בחרתי מטרה, להיות יותר אחד ששומר על מסגרות. שזה דבר בסיסי. אז את אותם, את אותו רצון ששמירה על המסגרת, אני עכשיו אוכל את הרימון, ומכוון שאני צריך כל... עכשיו אני צריך כתר. מה זה כתר? אני צריך לפעול את זה מתוך יראה. מתוך שזה רצון השם. אני לא שומר על המסגרת כדי להיות עובד יותר מצטיין, או להיות בן אדם יותר איכותי, יותר מצליח, מצד עצמי. אלא כל ההצלחה שלי, זה מטעם הזה שאני עושה את זה מטעם רצון השם, כי השם רוצה שאני אשמור על מסגרות. כי זה טוב לכלל שאני אשמור על מסגרות ולא יאחר, ויהיה בן אדם שהוא יודע לשמור על מסגרת ועל ברית. זה נקרא, זה הרימון. ואני אומר, יהי רצון לפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה מלאים מצוות כרימון. כתוב, רקנין שבך, רקנין שבישראל, מלאים מצוות כרימון. אפילו הרקנים, מה זה שבך? שבי, אותם מחשבות של רקנות, שמתעוררים בי, למרות אותם מחשבות, עדיין מלאים מצוות כרימון, למרות שמתעוררים בי כל מיני מחשבות של רקנות, מחשבות כוזבות, מחשבות לא טובות, אני עדיין פועל את זה מתוך יראת הרוממות. גם יצרה מתעורר בי אומר, בסדר, אז היום לא תגיע בזמן לשיעור. אז היום לא תעשה את המשימות שקבעת לעצמך לעשות. אז היום לא תעשה סדר יום, מה יקרה? לא. אני אכלתי רימון, ואני מקבל את זה מטעם כי זה יראת הרוממות. מטעם שזה רצון השם, מתוך אמונה ויראה. אז זה עניין של הרימון. וזה מסגרת העבודה שלי בהתבטלות. לאחר מכן, אנחנו מגיעים מה שנקרא לטופ, למה שבעיקר מלמדים את כל הילדים בגן, וכל הציורים, כל התמונות רואים, שזה תפוח בדבש. אני לא רוצה להמתיק את התפוח בדבש, אני רוצה להמתיק את הדבש בתפוח. זה הפוך ממה שבדרך כלל מלמדים. ככה מסביר הרב. דבש זה בגימטריה אישה. אישה היא צד הדין, צד הגוף. האישה שבי הכוונה, זה צד הרצון. לא האישה הכוונה שהאישה, הנשים שנמצאות בשיעור. הם, ביחס לזכר, הם אולי צד של דין, צד הרצון, לעומת הזכר שהוא יותר צד הבורא, צד הנשמה. אבל גם האישה יש לה צד הזכר, וצד הנקבה שבה, צד הרצון, וצד השכל, או הצד הנשמה שבה. אז גם בי, צד האישה שבי, זה צד הרצון, זה צד של יצחק. אז אני את אותו דבש, לא תקטירו ממנו, כן, כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו ישל להשם, אסור להשתמש בדבש ובשעור, במקדש, אני אשתמש אבל רק אם הוא ממותק, שהדבש, שהוא מראה על המתיקות של התענוג, של הרצון, של התענוג, אני צריך להמתיק אותו בתפוח, שלתפוח יש לו כמה צבעים, אדום, לבן, ירוק, כך אומר הזוהר הקדוש, שהתפוח הוא בבחינת רבדוני בתפוחים, כתפוח בין עצי היער, כן דודי, בין הבנים, זאת אומרת, התפוח מייצג את בחינת זרנפין, בחינת הקדוש ברוך הוא, מבחינת החסדים, והדבש הוא צד הדין. זה אותם רצונות שקיימים בנו, אותם מטרות שאנחנו רוצים להתקדם אליהם. אז זה שילוב. התפוח בדבש זה כבר אהבה, זה כבר זיווג פנים לפנים, זה כבר שילוב של זכר ונקבה, זה כבר מראה על קשר. לא קשר של תמר, לא קשר של אמונה, של אמון הדדי, של נאמנות, אלא קשר של כבר אהבה, שיש כבר שותפות, שיש זכר ונקבה שהם מבחינת אדם. זכר ונקבה אברהם, ויקרא שמם אדם. שזאת הנקודה הכי גבוהה של התפוח בדבש, שכל הרצון שלי, כל מה שבחרתי, זה כדי להגיע לקשר של אהבה עם השם. לא רק התבטלות, לא רק אמונה, אלא קשר של אהבה. וזה התפוח בדבש. זה מיתוק הדין בשורשו, ולהגיע לזיווג של אהבה. שתהיה לנו שנה מתוקה כתפוח בדבש, של אהבה. אחרי שיש אהבה, אחרי שיש חיבור, אחרי שיש זיווג, אז הדבר הבא שאני אוכל, זה ראש של דג. בבחינת הדג ובבחינת פריה ורבייה. כן, שהדג מייצג את הפריה, ואני צריך להיות בן אדם יצרן. ברגע שהגעתי למצב שאני כבר משתמש ברצונות שלי, אני פועל את המטרות שלי כדי לעשות את רצון השם, אני מגיע לחיבור בין השכל הרגש, בין בעל לאישה, לאותה שלמות של אהבה, שאני צריך להוליד מתוכי. להוליד מתוכי הבנות, בבחינת פרו ורבו, לוליד מתוכי הבנות של קדושה, הבנות תורניות, הבנות של איך אני עכשיו מייצר ויותר מועיל
נותן מהכישרונות שלי ומהיכולות שלי לטובת הכלל, לטובת עם ישראל. אבל, לאחר מכן, אני אוכל את הראש של הכבש. והראש של הכבש הוא דבר מאוד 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 חשוב. כדאי להשקיע אפילו קצת ראש של כבש, בבחינת עקדת יצחק, ראש של כבש זה אומר שאני רוצה לפעול את כל התיקון הזה, של התמר, והקרתי, והסילקה, והקרה, והרימון, התפוח בדבש, כל מה שאמרנו, אני רוצה לפעול את כל זה בבחינת ראש. ולא להיות זנב, שנהיה לראש ולא לזנב. אני לא רוצה להיות נגרר, אני רוצה להיות ראש, אני רוצה להיות מנהיג, להנהיג את עצמי, להיות מלך, להוליך את עצמי, מלך בבחינת מוח לב כבד, ולא להיות כזה שמלמעלה יכריחו אותי לפעול את זה. כי בעל טוב, ואחד שאוהב ללמוד תורה, ואחד שפועל מסגרות, ואחד שהוא בן אדם מתמיד, ואחד שבחר מטרה להיות בן אדם שהוא יותר רגיש כלפי הזולת, אם אני ארצה או לא ארצה, אני אהיה כזה. אני, להיות בקשר עם השם ולהיות מאושר, גם אני לא ארצה, אני אהיה כזה. השם יכריחו אותי את זה מלמעלה, ואז אני אהיה כמו זנב שנגרר, או שאני אהיה כמו ראש שלוקח אחריות אישית ומנהיג את עצמי, ואם אני מנהיג גם את ילדיי, משפחתי ואפילו יותר מזה, אני זה שהולך לפעול בדרך תורה ולהיות בבחינת ראש, ולא בבחינת גוף שהוא נגרר. שאז תבוא מלכות שמיים, יבוא מידת הדין ותכריח אותי לפעול את זה. אז אני אוכל את הראש כבש, תואם אותו, ומכוון בנפש שאני הולך לפעול את זה מתוך אחריות אישית גבוהה, מתוך זה שאני הולך לפעול את זה מטעם רצון עצמי, בגלל שאני ראש, ולא בדרך של איסורים. כי מצד האמת, בסופו של דבר, יש איזונים. אתם יודעים, זה כמו, החיים זה כמו ווייז. אתה צריך להגיע לירושלים, לישון שלמות, אם אתה סוטה בדרך, נכנס לאיזה כפר ערבי, אומר לך, חשב מסלול מחדש, ובא המציאות מאזנת אותך, ופתאום מתחילים כל מיני בעיות, ופתאום כל מיני ניסיונות, והמציאות מאזנת אותנו כדי להחזיר אותנו למסלול. את צריך להיזהר, האמת היא שכן, טוב, לא משנה. באופן כללי, אנחנו צריכים לפעול את זה מתוך מנהיגות, מתוך אחריות אישית. יש משל מאוד יפה שאומר הרב, יש דרך תורה ודרך איסורים. יש אחד נכנס לבית המדרש, כולו מתנשף ככה, מזיע. אומר, מה קרה? מה קרה יעקב? הוא אומר, אל תשאל. באתי בדרך לשיעור, פתאום תפסו אותי שני חבר'ה, קשרו אותי עם חבל לסוס, התחילו לדהור וגררו אותי בכל רמת גן. כל רמת גן גררו אותי, ואני צועק, תעזבו אותי, לא רוצה וזה. ואני ככה נשרט וחבול וזה. תראה מה קורה לי ככה, פצוע. שבוע אחרי זה נכנס אחד, גם כולו נכנס לבית המדרש, לשיעור, כולו מתנשף ומזיע, אבל עם טרנינג ונעלי ספורט. מה קרה? תשמע, רצתי עכשיו את כל הרמת גן. נו מה, וסבלת? לא, אני עושה את זה פעם בשבוע, אני רץ, עושה כושר. אבל זה קשה לרוץ את כל הרמת גן. כן, אבל אני יודע שזה קשה, אבל זה בא מבחירה. זה עושה לי כושר. אני מפתח את הסיבולת לב רעה שלי. אז זה ההבדל בין שאתה פועל מתוך בחירה בדרך תורה לבין דרך איסורים. אז ראש כבש, אני רוצה לפעול בדרך תורה. אני רוצה לרוץ עם טרנינג ונעלי ספורט מתוך בחירה, ולא שיגררו אותי עם סוס. שהרצון הגופני שלי, הסוס, הרצון שלי לעוצמה, הגוף שלי, ימשוך אותי. ואני צריך לחבות שריפות. אז אם אנחנו מסכמים, אנחנו כולנו רוצים להיות בבחינת שנהיה לראש ולא לזנב. אנחנו, אחרי שעשינו את התיקון הזה, צריך להרגיש שאנחנו מוכנים. ואנחנו הצלחנו, ואנחנו נצליח לפעול את המטרות שלנו ולהשתפר השנה. כל אחד בתחום שהוא בוחר. ולמחרת יש תקיעות שופר, ואנחנו נכוון בזה, באותם דברים, בתקיעות השופר. ואנחנו נכוון להשתפר באותם דברים שאנחנו רוצים להשתפר. שמצד אחד אנחנו רוצים שלנו להשתמש ברצון הגופני שלנו. אנחנו רוצים שלנו אני. אבל שלא יהיה מנותק מהבורא. שלא יהיה בנפרדות, בשינוי צורה. שיהיה בהשוואת צורה ומחובר לכלל. ואם אנחנו נפעל את זה, את התמר, שזה אותה ברית, באותה מטרה שאני מקבל על עצמי, ואחרי התמר, מה פעלנו? מה אכלנו? רוביה. תזכירו לי, את הרוביה, שאני פועל את כל הפרטים, אבל מחוברים לכלל,
ואת הקרטי, שאני מסלק את כל הרצונות הכוזבים, את הסילקה, שיש רצונות שאני יכול לפעול אותם בעתיד, אבל כרגע לא. אני כרגע השנה רוצה להיות מחנך טוב, אבל אני רוצה כרגע להתמקד רק עם אחד הילדים שלי בעיקר, שהוא כרגע צריך יותר עזרה, וגם עם השאר, אבל בוא אני כרגע רוצה להתמקד בחצי שנה הקרובה, או אני עכשיו רוצה ללמוד דווקא, להתחזק בלימוד מסוים יותר של צד מסוים של לימוד, או בהלכות, אז אני פועל את זה, אבל כרגע דברים מסוים אני רוצה, אני דוחה את זה, יש ספרים שאני כרגע לא מסוגל, או יש דברים שאני לא מסוגל לפעול אותם כרגע, לעתיד לבוא, ואת הקרה, את אותם רצונות שאני רוצה להפוך את אותם זדונות לזכויות, ולהשתמש ברצונות, למתק אותם וליהנות מהאמת, ואני אוכל את הרימון, זאת אומרת, אני פועל את זה מטעם מירת הרוממות מתוך התבטלות, ואחר כך מגיע לאהבה שזה תפוח בדבש, ואז מוליד בראש של הדג כל מיני תובנות, בבחינת פרו ורבו, מוליד, מייצר מתוך זה גם משהו שהוא יהיה טוב לכלל, ופועל את כל זה מתוך אחריות אישית, כראש, כמנהיג, כמלך, שמוליך את עצמי, ולא כעבד שנגרר אחרי הגוף, אחרי הזנב, שמסתובב סביב הזנב של עצמי, ואז אני יכול לעשות תיקון שלם, וכמובן הכל בשמחה, ובהתלהבות, ולא מתוך איזושהי עצבנות, ואיזושהי, גם לא צריך להיות מרוכזים, לא נורא, ממשיכים הלאה, אנחנו לא נותנים למחשבות להסיט אותנו, ולהיגרר אחרי יצר הרע, אנחנו פועלים את זה הכי טוב שאנחנו יכולים לפעול. אז בעזרת השם, אם נעשה את התיקון הזה, נוכל באמת להגיע ליום הדין מוכנים, ושמתעוררים ביום הדין מצד המציאות, הרצונות הגופניים, ויש יום בריאת העולם, בריאת האדם, כשאני ממתק את הדין בשורשו, אז אני באמת יכול להשתפר. אז אני יכול באמת לקחת את השברים ואת התרועה, שזה הרצונות הגופניים, שזה צד יצחק, ולהכפיף אותו לאברהם, שזה התקיעה הראשונה, וזה יהיה בבחינת התקיעה השלישית שהיא יעקב, שכל הצד הגוף יהיה כפוף לנשמה, שעם ישראל יהיה כפוף לבורא יתברך, שכל יהודי יהיה כפוף לכלל שבו הוא נמצא, ולהשם יתברך, ואז באמת נוכל להגיע לשלמות שתתבטא במשך השנה. אז תהיה שנה טובה לכולם, כתיבה וחתימה טובה.